מה הולך חברים? כאן אלגוס טיווי ויש לי משהו מיוחד בשבילכם היום, סרטון שבעצם מתוך לייב שעשיתי בטיק טוק, שאני משחק עם הצופים, צוות של 7-8 שוטרים ב-Ready or Not, אתם מוזמנים לצפות וליהנות. בנוסף, אם אתם רוצים להיות גם חלק ולשחק איתנו, יש את הלינק לטיק טוק שלי פה בדיסקריפשן, אני עושה לייב עם כל יום, אתם יכולים להצטרף במהלך הלייב ולהיכנס אלינו לפלוגה ולשחק איתנו. וגם כמובן אני משאיר בדיסקריפשן את הלינק לשרת דיסקורד שלנו, שרת של קהילה ישראלית מדהימה שאנחנו עכשיו בונים, אתם מוזמנים להצטרף ויאללה תהנו. יאללה, הנה זה המצאי שלנו. פעם היו שולחים לנו בלונים, היו שולחים לנו עפיפונים, כן. יאללה. יאללה, חן. רגע בואו נגיד להם לאיפה הם הולכים, לאיפה הם הולכים רק. תגיד אתה. בואו שמאלה, בואו שמאלה. רגע, אני הולך עם הבן אדם מאחור, אני הולך עם המקום. בואו, קבוצה זה? טוב, ירוק הוא צד ימין, אנחנו ניקח שמאל. כולם להיות ערניים. תגיד לו אין בעיה, תגיד לו אין בעיה, תגיד לו אין בעיה. אין בעיה, אין בעיה. תהיו ערניים, שימו לב לכוחותינו. שימו לב לכוחותינו. אני בודק. שימו לב שיכול להיות מוקשים חבר'ה. יש מולנו אחד עם נשק. סבבה? מולנו? סבבה? כן, אין מוקש. סגור, רגע. אז אני פותח את הדלת? ממש הוא מכוון לדלת, הוא מכוון לדלת. עצרו. אני הורה בדלת שתהיו מוכנים עם פלאש. אחד עם קנה, אחד עם פלאש. אני מוכן עם פלאש. אני פלאש מהיר, לא, אני פלאש מהיר. אני קנה, אני אגן עם פלאש. אני פלאש מהיר. אבל זה ישר מתפוצץ, סגר, זוז. אבל כבר אני... רואתי נצרד, זה לא משנה. מוכנים? שים. שלוש, שתיים. פלאש. שלוש. שמאלה, שמאלה מחבל, שמאלה מחבל. נפל, נפל, נפל. ניס. כניסה, כניסה, כניסה. יש שני אנשים בצד שמאל, שני אנשים בצד שמאל. תראו, תראו. מה קורה רגע? להישאר ביחד, להישאר ביחד. הוא כל הזמן שהם ישמעו אותנו. אני עוזק בן אדם אחד. אני עוזק את השני. תראו, הוא יכול זה. אתם רצים, אתם רצים, אתם רצים. יש פה מלא דלתות, מלא פתחים. צודק. דלת משמאל, דלת כפולה פה. אמיר, תבדוק לי איתה? בודק. אתם מוכנים? זה נראה לי איפה שהטים הראשון שלנו הלך. יא, הטים היה פה, אני רואה מלא... בוא ימינה, בוא ימינה. בוא לדלת השנייה, בוא ימינה, בוא ימינה, בוא ימינה. דלת פתוחה ימין. רואי לבד, רואי אתה לבד. אני חכה, הכל טוב. זהו, זהו, חכו. בוא נקי. אני אצטרך פה סיפור, אני חושב? עכשיו אני מפליש, יש לי פלאש מהיר. בוא אני אתן פשוט שאטגן ותזרוק את הפלאש המהיר. לא, אל תשים שוטגן, לא לשים שוטגן, אני יכול לתת פה מוקש. אה, תבדוק, איפה אמירו? אין מוקש, אין מוקש, אין מוקש. טוב, מוכנים? שלוש. שתיים, שלוש, כנס. לא היו פה. צאו שמאלה. זה נראה שהם היו פה. ימין שני אנשים. הם מצד שמאל שלנו, לכו ימינה. שים לב, שים לב, שים לב. לאט, לאט, לאט. שירותים נ אני מקו... אני בודק שמאלה? אני עושה קאמרה לאחור. עוזק ראשון. סגור, סגור. אתה תבדוק מסדרון, תבדוק מסדרון. אני עליו עם קאמרה. אני בודק לכם פה, בודק לכם פה. תעסקו אותם. אנחנו נהיה קומה שנייה, אתם תפעדו לו בקומה הראשונה. תגידו אין בעיה, תגידו אין בעיה. סגור, סגור, סגור. קיבלתי. גופה? זה פה היינו, לא? שמישהו... הנה, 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 נשק, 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 נשק. נפל מחבל. נייס. חדל. לא נפל, נייס. נפל עכשיו. זרו ימינה, לא בדוק. אני בודק לך ימינה. תנדו ימינה. סגור. ימינה בסדר? פלאש בפנים פה? יש כאן בן אדם, אני אזק אותו? שלוש, שתיים, אחת. בום. עזקתי בן אדם? תעזוק. וואלה, אתם פותחים פה דלתות על ימין ועל שמאל. לא פותחים, לא פתחנו. אף אחד לא פתח בלי שעה מבודק. תקדמו, תקדמו אחרי ה... הראשון פה. נוח רבה, תלת. שתי דלתות פה, תפתחו את המחבל פה, לא הבטחתם אותו, אתם לא יודעים, אתם ריפורט. סבבה, לקשור אתה מתכוון. מחכה בדאבל דור. איפה אלמוג, איפה אלמוג? דאבל דור. לבוא איתכם? איפה אלמוג? בואו, כולם להגיע לדאבל דור. אני מגיע. בוא. אני שם פה סיפור, אני לא מסתכן פה, אני שם פה סיפור. כן, שים, שים. אני מתאים את הקראוץ. תהיה בקראוץ אפילו. שם פה סעיפו, אתם, שתיהם יותר קרובים ממני פה, תעמדו איפה שאני... כן, אני רואה מישהו, אני רואה מישהו צמוד לדלת, לא? יש לי פלאש מהיר מוכן. אתם מוכנים? כן. יאללה, תהיו מוכנים. תתקדמו קצת, תתקרבו קצת, לא יקרה לכם כלום. אני שלוש, שתיים, אחת. הוא מעבר לדלת, הוא מעבר לדלת נראה לי. שימו לב, שימו לב. לאט לאט להתקרב, לאט לאט. אני מפליש ימין, אני יכול להיכנס מגן ראשון, אני נכנס מגן ראשון, אני נכנס מגן ראשון. אני מפליש ימין, אני מפליש ימין. תהיו מוכנים? שלוש, ארבע, ו...
וואן לקי. חדר? אני מקנה לקדימה. אמי למעלה. אני מקנה לקדימה. אוקיי. ימין אליבר נקי. מלא הרוגים פה. אה, היינו פה, היינו פה. הם בקומה השנייה, תזכרו, הם אמרו להם בקומה השנייה. זה קליר. אליך. קליר, אנחנו צריכים לנקות את הצד היותר שמאלי. יאללה, בואו למסדרון. מסדרון. יאללה, חצו, כן, כן. קדמו. יש פה שתי פלחים. מגן, מגן, לוקח פיקוד. רגע, אולי פלאשים? פלאשים? בודק פה עם מגן. קדמו חי, קדמו חי. יש לי עוד שתי פלאשים. שלוש, סירה. הנה היציאה, הגענו ליציאה. גם אני, מלא פלאשים, בוא נשתמש. הגענו ליציאה. את שדלתות האלה זה... סגור. הנה פה. כן, כן, כן. אפשר להגיד להם שאנחנו יכולים לעלות. קומה אחד נקי. זה באתי להגיד. סגור. אפשר לחבור אליהם. נעלים פה את הפצצה. אוקיי. למעלה נקי? יש עוד קומה? ועדיין מנקים פה למעלה. לא, לא. אפשר להיכנס מהמעלית? אתם רוצים שנגיע? תגיד לו עולים, עולים, תגיד לו עולים. אנחנו עולים למעלה. עולים במדרגות. הרי הם ניקו את הפתיחה, את זה? הם אמרו שלא הכל. מלא גופות. כן, כן, אני רואה. סגב, תבדוק מה יש למשימה עוד. אני בודק, עצור רגע. סגור. אני אגיד לך ככה. Bring order to the chaos, להציל את כל הסיביליאנס, יעני מי שחי, להרוס את זעיר, אסדולה. מה קורה? נריה. תודה רבה על הסולו. אמיר, בוא נבדוק את זה, אמיר. וצריך לעשות, לנטרל את הפצצה. אתה שומע? אתם ימם. וואלה, משתדלים להיות ימם. לנטרל את הפצצה. לאט לאט פה, חכו, תבדוק עם מצלמה. אחד שיפצוץ פה רחוק. בוא, נעמוד פה. זה קליר? אני לא רואה אף אחד. חכו, אני אתן יריעה עם השאטגן וניכנס. חכה. קחו צד אחר. אני מגן? אתה מולי, אתה מפריע לי. אני מפלש. אתה מפריע לי? שים יריעה? צד ימין, צד שמאל. טוב. 2, 3, עם ידיים. זהו. אני מגן, יש פה אחד הזוק, הם היו פה? הם היו פה בקומה 3. שמאל מסתכל. לכו שמאלה, כאן שמאלה. שאל אותם רגע אם הם ניקו, הכל. בקומה 3. שבט 2, מיקומכם? שומע אותם, אני שומע. שומע אותם בצד שמאל. איזה לובי? של איזה קומה? נראה לי של הקומה של... איזה קומה אתם? איזה קומה? קומה שנייה. עצור פה לחדר הזה. נכנסנו לחדר ילדים. אני רואה מלא הרוגים. זה כנראה מחבלים, כן. צריך לשים, להגיד להם למסיבה הבאה, כל מקום שמנקים, לשים לייט ו... כן, נכון. יש כאן ירידה, אתם רוצים לרדת? אני לא יודע. זה לאיפה שהיינו, אחי. בואו. למה דווקא, מי אמר? מחלקה שנייה. איפה אתם? יש כאן מלא גופות. מה המיקום שלכם? מיקום שלכם, אני איבדתי אתכם. איפה אתם? אנחנו באנו אחד השני. מאיפה משיגים חברים לשחק איתם? תבוא לשחק איתנו. השרת שלי נמצא אצלי ב... איפה אתם חבר'ה? איפה אתם חבר'ה? אנחנו עולים במדרגות, אמרתי לכם אין פה כלום. אנחנו פה. עולים במדרגות, עולים. חכו לנו. אמרתי אולי זה מוביל לאיזה מקום שרק הפצצה נשארת. אפשר שקט שנייה, ריין, כנס אליי לביו. ריין, כנס אליי לביו. יש לך שמה קישור לשרת דיסקורד. הנה אתם, אחד. מי זה זה? הנה אתם. בואו נתקדם פה. קדם פה. לכיוון העיריות. אני רואה משהו לאט, יכול להיות זה שוטרים, לאט. קדם. רגע, יש 6 FPS. כולם F, כולם מחוץ F. בודק ימינה. אז כן. אז הם היו פה. אנחנו צריכים לרדת פה. היינו פה, אחי. אנחנו צריכים לרדת. כן, בקומה 2. יש לנו פה זה? הם היו. יש לנו פה כניסה? בקומה 2? אוקיי, לא, אין לנו. וואלה, אני מכיר מישהו שהוא דרום קוריאה. אולי מסביב היה אפשר ללכת. אולי מסביב. הנה, פה בוא, דלת. פה יש דלת, כן. לא, אי אפשר. סתם. טוב, שתתקנו. מה נשאר לעשות? סגב. אני אגיד לך. לדפס הפצצה, הכל. להרוס את זה, לעצור את זעיר. איפה הוא נמצא? מה, לא ניקינו את כל מה ש... אחד טוב? נגלי עם פצצה שנייה. הנה, עשו... טובים הם. כן, הם מתקדמים טוב. מה זה? למה אני צונח לי 6 FPS? גם אני כזה 60. בואי נעשה למצוא יציאה אחרת, כניסה אחרת מה... כן, ברור. בית חולים. הוא כנראה פה, אחי. זז מהמקום שלו. זה רק מפה. למה לא פתח נומה? יש פה עוד. שהיינו פה. אז לאט. היינו פה, כן, זה הכניסה הראשית. צריך להיכנס רגיל, בואו איתי. טוב, אנחנו נעקוב אחריך, רואים? כולם אכלו וייב. כנ"ל, תגיד לו, כנ"ל, קומה ראשונה.
אחי, תיכנס, לב לב לב, אני לא יודע את השם שלך, תיכנס אליי לדיסקורד, קוראים של המשחק מה יראה לענות. צ'קה, דלת נעולה פה. בביו יש את הלינק ל... אוקיי, רואי, רואי, תיכנס אליי. אני מסתכל, זהו. לא זאתי, זה שירותים, זה שירותים, זה פתחתי, אני סגרתי. פתחת? איפה אתם, איפה אתם? איבדתי אתכם. מולנו, מולנו פה. בוא. מצאתי, מצאתי. חכה. לא לפתוח את זה, לא לפתוח את זה. חכה. זה נקי. נקי? פתח רגיל. שירותים. אז בואו למדרגות שמאלה, שמאלה, מדרגות שמאלה, יכול להיות שיש... מדרגות שהיינו בהם? לא, אלה. יכול להיות גם מוזז, אתה מבינים? בואו אליי. מה, מצאת שם מדרגות? פספסנו את זה? יכול להיות. וואו, פספסנו את זה. רואי, תן לי להיות ראשון. תודה. אני אמגן. רואי, תחזור. מי זה ראשון? יש אנשים מתים, הם היו פה. מי זה ראשון? אני. הם לא היו פה. הם לא היו, בוא נעלה. שימו קאמלייט. רגע, תנו לי להיות ראשון. תנו לי להיות ראשון, אני אמגן. תכנס. לאט. אני לאט הולך. אוקיי. נראה שהיו פה. כנסו מאחריי, אחריי. צוות אחד, סטטוס? מתים כולנו, כולנו. אוקיי. נשאר עוד. איפה חוסר אותם? שנייה שאתם נמצאים בה, אתם צריכים לחפש את המחלקה השנייה. רגע, ה-FPS ירד ל-10. בסדר, הכל טוב, אנחנו פה. חזר, אחרי. יש מחלקה, הנה מצאתי נראה לי, לא זה לא. הרצת באדמין? הרצתי באדמיניסטרטור, כן, אבל לא יודע, יש לי דרופי של FPS מטורפים. מוזר, מה לא ניקינו? תודה רבה על הפולו אח שלי. רגע, מה עם הדלת הזאת? דלת, אולי פה? זה המחלקה שלי? לא, נראה לי מולנו, פה. פה, סקלו. איפה? יש פה קבלייט, ראינו פה. הנה, יש פה דלת, יש פה דאבל דורס. לא, זה לא ייפתח. פאק, מה הולך פה? בוא איתי, מצאתי נראה לי, בוא. אוקיי, אני שם את השם שלי עכשיו בלייב. אוקיי? איפה אתה? בוא. אני פה מכוון עליכם, אתם רואים? תסתכל למטה, כתוב את השם שלי בדיסקורד, תוסיף. אלמוג. למשחק קוראים רדי או נוט, מאי, אתה שומע אותי? חכה לי רואי. תראה, לא נראה לי שאני פה, חכו לי. תראה, נראה לי שלא היינו. פה לא היינו. יכול כבר להגיד. הנה, רוצאתם? אוקיי, אז לאט. אוקיי, אחי. זהו. תודיע להם. אנחנו עוברים בגשר. מצאנו, הם בעיקר... אבל כולם מתים, סגב, כולם מתים. הם רואים אותנו, הכל טוב. הנה, פה נפלנו. הם מתו כולם? פה הם נפלו, אחי. זהו, בוא נעשה. נחבל שמאל. פלש. פלש, כנס. אחד, שתיים. נקי ימין, לוקח אותה נשק. אני חשבתי שהם חיים אחי, איזה רואי. לא, הם הודיעו לנו בקשר שהם מתו. שעוד פלש? שווה אחי, אבל חכה אולי בפני. סבבה, אני תכף יאשר אותך. זרו ימינה? יש כאן חיי בן ערובה. אנחנו לא מסתכלים מאותו מקומות. סגור אחי, תכף אני אאשר אותך. בוא אחר, ככה כאילו אתה תיכנס למשימה הבאה. אהלן שחר. טוב, סבבה. אני נכנס פנימה לבין הרובה שם. זר. אני יודע שאין שם אף אחד, אל תדאג. טוב. אני רק עוזק אותו. עזקתי. נייס. חייבים לסיים את זה. בוא. הוא לא יכולים למות עכשיו. זה ארוך. בוא אחרי. פה יש לי תחושה פה ימינה. רדי או נו? כן, אני גם חושב. כתוב למטה. יש להם מישהו פלש? כן, יש לי שתי פלשים. סבבה, בוא. תן לי רגע. אני מסתכל. מה הולך שם? זה... נקי. אפשר ל... זה כניסה בעיקרון לקומה. זה כניסה למקומה, זה כזה... אוקיי, לא מעניין. לא מעניין. דלת ימינה פה. מישהו יכול לשים קאמלייטים? זהו. אזרחית, אני מקנה עליה, תסרקו את החדר. סרקתי, נקי. שירותים, נקי. מסתכל מהיציאה. אני מסתכל לך פה אליך שמאלה, תעשה לך פה אליי, אני מזק אותה. מזק אותה? סגור. אוקיי.
You look like the guys in the movies. Nice gun. אוקיי, בואו, הדלת כמו הדלת הזאת. דלת כמו בשירותים, אמיר. סתכל, סתכל. בסדר, נקי. יאללה, בואו, בואו. בואו ל... אפשר לעבור ל... למקום אחר, לא? כן, יש מצב שזה כניסה אחרת. יקלו לפי הסימנים האדומים, אתם רואים את הסימנים? הנה, מה הולך פה? זה לא, זה איפה שהגענו, ימינה זה איפה שהגענו. כן, אבל יש פה גם שמאלה אולי. לא, אבל התקדמנו ישר במקום ללכת שמאלה. הנה, הנה, פה סגב נפל. פה סגב נפל, בואו בואו חזרה. צער. אני אתקשר אליך, פשוט אני אתקשר אליך. שלח ההודעה בדיסקורד. סבבה אחי? אוקיי, כאן הקינו והלכנו שמאלה, אולי אני אחי ימינה פה? אהלן, ליאל, וולקאם, מה קורה? סיימנו? בוא נראה, בוא נבדוק שנייה. לא, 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 פה למטה. עשיתם דיפיוז לפצצה, נשאר לכם לעצור את זעיר. את זעיר, אז זו לך. יש כאן, יש כאן, יש כאן, מקום שלא היינו. תראה, אני שומע. אני שומע את זה, לאט, אתם רצים, לאט, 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 לאט. זהו, שיט, שיט, שיט. נראה לי שאתם צריכים פה ריאת לילה, אבל אין לכם. נקי, אני חושב שיש חדר... יש לכם קמלייטים? שימו קמלייטים. אתם רוצים שאני אבדוק איזה דלת? בואו נתמקד. לא יודע, יש פה מלא. בואו לימין, בואו, בואו אליי. חרצתי. נפל, נפל. לכו, לכו ישר, לכו ישר. בגלל שהוא בא משם, נלך לשם. סבבה. יאללה. יכול להיות שיקפצו עלינו מהדלתות האלה. אני שומע, אני שומע קולות. מישהו מימין פה. איפה שהאדום? תעשה לי, תעשה לי קאמרה פה על הדלת מצד ימין. יש לכם מוקש מתחת. מסתכל לך? מוקש מתחת. יש מוקש מתחת. זהו. זה כן, זה לא... לא יודע אם זה מוקש, אבל... אני לא רואה מעבר לדלת משהו. תפתח את זה בפיק. שנייה, לאט לאט. מה קורה שם? אני פלשתי לנקות. סגור. וואה, אני לא מצליח לראות, נראה לי שאין חוט. תסתכל אתה. וואי, הרגו אותי, יש שם שני אנשים, יש שם שתי אנשים. אתה רוצה לבוא? שתי אנשים, לכו שמאלה ואז ימינה, יש שם שתי אנשים. משתיהם משמאל. יש לך פלש? ברור אחי, ברור, אתה תעשה איתנו. תמשיכו, תמשיכו, אל תלאג, אין שם. כן, יש לי, חכה, חכה, חכה. דלת ימינה שלכם. זה רוצה, דבר לא להיות איתי בקו. ימינה, ואז הם נמצאים בצד שמאל. בדלת ימין קרובה, הם נמצאים בצד שמאל. הדלת הימין הזאת, כן? חכה, חכה. שמה שמאלה. זה עוד זה. אל תפיק, אל תפיק, תן לה... אמיר, תפיק את זה, תן לה אמיר, תפיק את זה, יש לו רייפל, יש לו רייפל. אם יש מישהו יפלש, זה הזמן לזרוק. יש לי, יש לי חכו. נראה לי הורדתי אותו, אתה יודע? יש מצב, זה פלש? 2-3, כנס. חלון, חלון, חלון. יורים עלינו מאחורה, מאחורה יורים לנו, נראה לי. נראה לי מאחורה ירו עליי. יש לי פה רופא. רגע, יצאתי, יצאתי, תקע. אמר שמאלה. אמר לך, אמר שמאלה.